שלום וברכה, היום נלמד הלכה בדיני ברכת הגומל ומימי הקורונה. רבים רבים כבר תקופה שמחכים ומצפים עתה לזכות לבאר ברכת הגומל. הן נשים שעברו לידה בשעה טובה ומוצלחת. הן אנשים שעליהם נסיעות. הן חולים שהתרפאו. וכל מיני דוגמאות, אלו שבאו מחול. אבל מה עושים? אלו שמתפללים דרך טלפונים, מתחברים למניינים קיימים או דרך רדיו, עונים קדיש קדושה ברוך הוא והכל. אבל לברך הגומל אי אפשר, חייב לברך הגומל רק במקום שיש 10 בפני 10. ואם אדם נמצא במקום אחר, הוא לא יכול לברך כשמניין נמצא במקום אחר. אם זה היה במרפסות, 10 אלו רואים את אלו מצוין. גם האישה תצא למרפסת, תברך הגומל, כולם יענו מעולה. מצטרפים, זה נקרא 10 כולם. אבל אם זה ממקום אחר, מה עושים? אז רבותיי, אין מה לעשות, צריך להמתין. ואפילו שעברו 30 יום, לא נפטרים מהברכה. חובה הזו ממשיכה אפילו כמה חודשים. עכשיו שיוצאים למרחב הפתוח, יש הזדמנות. אם מישהו ברמת סיכון, אז לא יצא גם בשביל זה. ימתין עדיין עוד. ימתין וימתין. עד שבעזרת השם, הגאולה תבוא בקרוב. והכל, בעזרת השם, הכל נגיע לימים אחרים לגמרי, אז אנחנו נצא ונברך את הגומל. זה לגבי הנושא הזה של ברכת הגומל. שאפילו בבית כנסת, עזרה שיש לה מחיצה עד התקרה, לדעת רבים מהפוסקים, אי אפשר לברך משם הגומל. צריך להיות באותו מקום של 10, קל וחומר, במקום הזה. תודה רבה וכל טוב.